גרה בראש העין. אני אישה בת 70, אימא לילדים וסבתא לנכדים, ואני לא ישנה בלילות בגלל איך שהמדינה הזאת נראית, ואני כנראה לא ישן עד שהחילה הזאת לא תעוף מפה. לא רוצה להתראיין כל כך. אני רק אגיד שאני שמי רחל, ואני מאוד מאוד מתגעגעת לישראל של פעם. עושה רושם שאנחנו באיזה הידרדרות בהרבה מאוד היבטים של החיים שלנו. וצר לי על כך מאוד, ואני יוצאת להפגין. רב אלוף למין בנימין גנץ, ולהגיד לו שלכל אדם אין חסינות מטעויות. וגם אתה טעית בזה שעשית ברית גדול מושחתי ישראל, עם נאשם בעבירות פליליות חמורות, ואדם גדול יודע להודות בטעות שלו. שלה של מושחתים אלפיים ארבעת אלפים שוחד דירה הפרה אמונית אלפיים ארבעת אלפים. חברות וחברים, מה שקורה כאן קורה כרגע במאות נקודות בכל הארץ. הסיבה שזה קורה כי מישהו חשב שההפגנות בבלפור יסתיימו אם יגבילו אותנו בזמן הקורונה לקילומטר מהבית. זאת התשובה, יש לנו גם קילומטר מהבית, יש לנו אלפי אנשים בצמתים, יש לנו אלפי אנשים בקשרים. שתדעו שבני גנץ הוא ולא אחר לבד יכול להחליט שהוא כשר ביטחון מורה על ועדת חקירה בפרשה הביטחונית החמורה ביותר מאז קום המדינה, הפרשה שהוא הבטיח לנו במערכת הבחירות שתהיה במרכז העיסוקים שלו. בני גנץ, אתה בושה, אתה בושה, בושה, בושה. מבפנים זה משהו שהמצאה ישראלית שהראש היהודי המציא, שאני חושב שלא כל כך קיימת במקומות אחרים בעולם,
לא נראה לי שהדמוקרטים יצטרפו לרפובליקאים להשפיע מבפנים, לא יעלו את זה על דעתם, לא הלייבור לשמרנים, לא האופוזיציה של פוטין, לא יצטרפו לפוטין ולא האופוזיציה ללוקשנקו בבלרוס. הם מעדיפים אפילו להיכנס לכלא או לצאת לגלות, הם אף פעם לא ישפיעו מבפנים. כמו ששוטר לא יעלה בדעתו להצטרף לארגון פשע כדי להשפיע מבפנים. גם אם נסתכל על ההיסטוריה הקרובה, מה שהיה לנו בעשור האחרון, כל מי שניסה להשפיע מבפנים, שזה בדרך כלל מפלגות מהמרכז שמאל, תמיד ניסו להשפיע מבפנים על הליכוד. אז מה קרה להם? מפלגת העצמאות של אהוד ברק, התנועה של ציפי לבני, קדימה של שאול מופז, מפלגת העבודה, הם כולם באו, לא השפיעו מבפנים, ובסוף הם נעלמו. תקדימית נגד בני גנץ וכחול לבן, שבו היא בעצם תובעת אותו ברמה האישית על הפרת בחירות. אני רוצה שתדעו שעבר ממזמן המועד של הגשת כתב ההגנה, ובני גנץ לא מגיש כתב הגנה, ודניאל חקלאי וורד עומדים להגיש ביזיון בית המשפט על כך שבני גנץ אפילו הוא לא מתייחס לעתירה מהחשובות שיש. את רוצה להגיד משהו? 500 איש חתמו על העתירה הזאת, ואני רוצה שתדעו שאם העתירה הזאת תתקבל, היא תשנה את פלי הפוליטיקה בישראל לגבי אחריות אישית של פוליטיקאים בכלל ובני גנץ בפרט על הבטחות הבחירות שלהם. ועד שזה לא ייגמר, לא נתחיל משהו חדש. וחייבים להתחיל משהו חדש, והמהפכה והשינוי יתחיל פה במקומות, בראש העין, בכל הארץ, עד שיהיה שינוי. תודה רבה לכם שאתם באים כל שבת. בסוף יהיה טוב. בסוף הטבע מגיע לאיזון. גם הפוליטיקה תגיע לאיזון, ונכנס שגם בני, שמעתי שקראתם בשמו, גם הוא יחזור לאיזון. אז תראו, יואב הוא לא רק מקים להב 433 וקצין בחקירות, ראש אגף חקירות לשעבר, איש חוק מהטובים שיש בכנסת, הוא גם חבר בוועדת חוקה שדואגת לכל האכיפה וכל התקנות בנושא הקורונה. יואב, עד שאתה פה, אני מבקש ממך, תספר לנו קצת על נושא הקורונה בוועדת חוקה, ותספר איך אתה רואה את שלטון החוק היום לאור שלטון נתניהו. טוב, האמת היא, אמרתי, אני לא אעריך שלא להעמיס, כי אני לא אוהב שמעמיסים, אז אמרו לי עוד. אמרתי, אוקיי. אז תראו, אני אגיד כמה דברים ממש כלליים, ונגיע כן גם לעניין עצמו. תראו, בסוף יש פה תקופת חירום. אין מה לעשות, יש נגיף. ובתקופה שהיא תקופת חירום, וכן יש הגבלות על החופש של כולנו, על חופש העיסוק וחופש התנועה, ועל כל דבר, ועל חופש הביטוי במובן הזה של הפגנות עד לא מזמן, דווקא בתקופה כזאת הפיקוח והבקרה על עבודת הממשלה צריכה להיות חזקה יותר. כן, אבל אנחנו בתוך מיעוט, אנחנו בתוך מיעוט, ולצערי גם חבריי מכחול לבן שהיו איתי לאורך כל הדרך, לפחות בקמפיינים, מצביעים בדיוק כמו שמצביעים חברי הליכוד. עזבו את הסיפורים שיש מסביב, בסוף שצריך להרים יד, הם מגיעים מכל המקומות בכנסת ועושים מה שאומרים להם. אז הקול שאנחנו צריכים להשמיע הוא קול של שינוי. לקרוא לאנשים טובים שיעשו את מה שנכון ואת מה שצריך ומה שהם באמת מאמינים, כי בסוף יש דברים חשובים יותר מהכיסא, מה שיותר חשוב זה השינוי. ואל מול מה שקורה היום, לכנסת חייב להיות תפקיד משמעותי יותר. בממשלה הבאה אחד המאבקים הגדולים שצריך להיות זה איך נראים עובדי הציבור. השירות הציבורי צריך לקבל חיזוק ולא מתקפות הבלתי פוסקות שיש היום, והדבר השני, חיזוקה של מעמד הכנסת כרשות מבקרת את הממשלה, כל ממשלה באשר היא תהיה.